בעזרת השם נתבונן, נתחיל מפסוק שמובא בפרשה שקראנו בשבת, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם. והקדוש ברוך הוא אומר, ושמר השם לך את הברית ואת החסד ואהבך וברכך. יש ברכה מיוחדת, התורה אומרת לנו שיש ברכה מיוחדת בעקבות מה? והיה עקב תשמעון. יש שתי שאלות שהמפרשים שואלים על הפסוק הזה, שתי שאלות ששואלים. שאלה אחת, אנחנו יודעים שאין מילה ואין אות בתורה מיותרת. לכאורה התורה לא הייתה צריכה להתחיל בלשון כזאת, והיה עקב תשמעון. כי המשמעות הפשוטה, בפשטות, והיה עקב תשמעון, אם אנחנו יכולים להגיד את זה בצורה אחרת, אם תשמעו את המשפטים וכן הלאה. אז אנחנו רואים שיש פה למעשה שתי מילים שהן יותר ארוכות מהמילה אם, ולכאורה הן מיותרות. במקום להגיד והיה עקב, שהתורה תרשום, אם תשמעו. זו שאלה אחת, למה האריכות הזאת? למה כתוב שתי מילים במקום מילה אחת קצרה? אם תשמעו את המשפטים. זו שאלה אחת. שאלה שנייה, זה אור החיים הקדוש ועוד מפרשים שואלים את השאלה הזאת. שאלה נוספת ששואלים פה זה, לכאורה בלשון שלנו, כשאנחנו רוצים להגיד למישהו, לשמוע, לעורר מישהו על העניין של השמיעה, איך היינו צריכים לכתוב את זה? איך אנחנו נגיד את זה? והיה, נניח שנמצא סיבה למה הוא כתוב והיה עקב. והיה עקב תשמעו, אבל איך זה כתוב בתורה? והיה עקב תשמעון, עם נון בסוף, נון סופית. ושמה צריך את הנון הסופית? בלשון שלנו, התורה זה לשון הקודש, זה הלשון שאנחנו מדברים. אז היה צריך להיות כתוב, והיה עקב תשמעו. מה עושה פה הנון הסופית? שמה התורה כתבה פה נון סופית? שתי השאלות האלה, אנחנו קצת דיברנו בעבר, שכשאנחנו רואים לכאורה דברים מיותרים בתורה, כל המטרה וכל התכלית זה רק לעורר אותנו להתבונן ולהבין שיש בזה דברים מאוד מאוד עמוקים. עכשיו קצת נתבונן קצת יותר בעומק ובפנימיות, בעומק ובפנימיות של הדברים, מדוע למעשה התורה, מדוע התורה כותבת את זה בלשון כזאת, והיה עקב תשמעון. נתחיל עם המילה עקב. אם אנחנו נשים לב, המילה עקב חוזרת בכמה וכמה מקומות בתורה, ומתוך זה נתבונן קצת במשמעות העמוקה של הדבר. איפה אנחנו מוצאים פעם ראשונה בתורה את המילה עקב? התורה אומרת, אחרי שאדם הראשון חטא, אז למעשה כל מי שהיה קשור לחטא נענש. אדם הראשון נענש, חווה נענשה, אבל גם הנחש נענש, כי הוא פיתה את אדם וחווה, לכן הוא גם הוא נענש. והקדוש ברוך הוא דבר ראשון, מה הוא עשה לו דבר ראשון? הוריד לו את הרגליים, שינה את הדמות שלו. אתם יודעים איך היה נראה אדם, איך היה נראה הנחש לפני החטא? מה? כן, נכון, קודם כל היה לו ידיים ורגליים, ומה עוד? אפשר לצאת החוצה, אפשר לראות איך הוא היה נראה. בדיוק כמו בן אדם. הנחש היה כמו בן אדם. כתוב שאחרי שקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, תרד עכשיו לעולם העשייה, אף אחד לא רצה לתת לו גוף. אז האדם הראשון בא לנחש, אמר לו, אין לך ברירה, אתה חייב לתת לי את הגוף שלך, כי אתה גרמת לי כל זה. אז עכשיו, כל מה שאנחנו כל כך מסתכלים, ויש כזה תחרויות, המלך של היופי, המלכה של היופי, זה, אז צריך לדעת, בשורש, זה העניין של הנחשים. זה המלך, המלך הכי יפה בנחשים, המלכה הכי יפה בנחשים, וכן הלאה. תמיד לזכור את זה. כשאדם רואה ברחוב, שתמיד לזכור. אנחנו רואים את זה ככה בחיוך, אבל זה אמת. האדם קיבל את הגוף של הנחש. אז אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא אמר לנחש, על כחונך תלך, הוריד לו את הידיים ואת הרגליים, כמו שאמרנו. אבל הוא אמר לו עוד דבר. הוא אמר לו, והשית איבה בינך לבין האישה. לא רק האישה, האישה ותולדותיה. בין האדם לבין הנחש. ואז מה הקדוש ברוך הוא אומר לנחש? הוא ישופך ראש. מה הכוונה הוא ישופך ראש? הוא יכה אותך בראש שלך. רוצים להרוג נחש, מה עושים? נותנים לו מכה בראש. ואתה תשופנו עקב, ואתה תנשח אותו בעקב שלו. למה בעקב? והנחש לא רוצה לנשוח אותנו במקומות אחרים, דווקא בעקב. על פי הפשט, בצורה פשוטה, מסבירים למה הקדוש ברוך הוא אומר לנחש, ואתה תשופנו עקב, אתה תנשח אותו בעקב, מכיוון שהנחש זוחל על הרצפה, החלק הכי קרוב אליו זה העקב של האדם. לכן הקדוש ברוך הוא אמר לנחש, אתה תשופנו עקב.
אתה תשאר אותו בעקב. אבל כתוב בזוהר הקדוש, בעוד הרבה, בהרבה ספרים קדושים, כתוב שלמעשה יש פה, יש פה סוד, סוד גדול מאוד ורמז גדול מאוד, לכל המציאות הרוחנית והעבודה הרוחנית של בינינו לבין העקב, בינינו לבין היצר הרע שזה הנחש. יש פה איזה נרמז בעניין של, והוא ישוף, ואתה תשופנו עקב, שהוא ינשך אותנו בעקב, יש פה רמז גדול. לפני שאני אדבר קצת על הרמז הזה, בואו נראה איפה אנחנו עוד פעם רואים את העניין של עקב. שהקדוש ברוך הוא אומר ליצחק, בשעה שהקדוש ברוך הוא אומר ליצחק, הוא מבטיח לו שהוא יהיה איתו, עם זרו, זה עם ישראל. בתחילת פרשת תולדות, הקדוש ברוך הוא אומר ליצחק בלשון הזאת, למה אני איתך ועם בניך עד כל הדורות, עקב אשר שמע אברהם בקולי. שימו לב, הקדוש ברוך הוא מציין שוב פעם, מזכיר את המילה עקב בעניין של אברהם אבינו, והקדוש ברוך הוא אומר, למה נשמור את הבטחתי לאברהם ולך יצחק ולבניך עד עולם, עקב אשר שמע אברהם בקולי. בפשטות, כי אברהם היה צדיק ושמע בקול השם. אבל יש עוד רמז שהקדוש ברוך הוא אומר את זה בלשון הזאת, עקב אשר שמע אברהם בקולי. איפה הוא שמע בקולי? הוא שמע בעקב. שמע בקולי בעקב. לא, עוד מעט אנחנו נראה קצת יותר את המשמעות של זה. באותה פרשה, זה פרשת תולדות, אנחנו עוד פעם מוצאים את המילה עקב, או עקב. איפה אנחנו מוצאים את זה? עוד פעם אחד בפרשת תולדות. התורה מספרת לנו על ההולדה של שורש הקדושה ושורש התומה. וזה זה פלא גדול, אבל שורש הקדושה בבריאה ושורש התומה בבריאה נולדים מאותו אמא, ולא רק מאותו אמא, גם באותה לידה. הם נולדים ביחד, תאומים. זה העניין שהסיטרא אחרא רוצה להידמות, להידמות ולחקות את הבני אדם. ובזה הם מבלבלים אותנו מאוד. תודה רבה. ובזה הם מבלבלים אותנו מאוד. איזה הולדה, איזה הולדה הכוונה? כמובן, מה שכתוב בפרשת תולדות, הכוונה להולדה של יעקב ועשיו. שימו לב דבר מאוד מעניין. הרבה צדיקים, התורה מספרת לנו שנולדו. אבל אין באף אחד מהצדיקים תיאור על עצם הלידה. זה כמו התורה מספר לנו מה היה בחדר הלידה של רבקה, שילדה את יעקב ועשיו. היא מספרת איך הם יצאו, איך יעקב ועשיו יצאו, מי יצא ראשון ומי יצא שני. ולא רק זה, מה קרה בשעה שהם יצאו? מה אנחנו יודעים? מה כתוב? שיעקב אבינו יצא שני. מה הוא עשה? וידו אוחזת בעקב ועשיו. עוד פעם אנחנו נתקלים במילה עקב. לכאורה, על פי הפשט של הדברים, מה זה משנה לנו איך בדיוק יעקב ועשיו נולדו? מה זה? זה סיפור דברים היסטורי? אנחנו לומדים עכשיו היסטוריה על הלידה של רבקה, שאנחנו צריכים לדעת את הפרטים האלה, אלא ודאי, ודאי שהתורה רומזת לנו פה רמז מאוד עמוק שקשור לידו אוחזת בעקב עשיו. ולא רק זה, אנחנו רואים שהבחיר שבאבות, שזה יעקב אבינו, הוא נקרא על שם האחיזה הזאת. מדוע? כי ידו, מה זה האותיות ידו? של מה זה? יוד. ידו זה יוד. אל תקרא ידו, אלא יודו. היוד שלו, איפה הוא יוחזת? בעקב של עשיו. זה בדיוק השם יעקב. יוד בעקב. השם של יעקב נרמז בדבר הזה. ועכשיו אנחנו מקרים, והיה עקב אשר תשמעון, עקב, והיה עקב תשמעון את המשפטים. עכשיו כדי קצת להיכנס לתוך הנושא הזה, נגיד הקדמה קצרה, שבעבר קצת דיברנו עליה, אבל נזכיר קצת בקצרה. ידוע מהספרים הקדושים, מהזוהר הקדוש ורבנו הארי ועוד הרבה ספרים, שמה שכתוב בתורה, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, הוא ברא אותו כצלם וכדמות כל העולמות וכל הבריאה. פירוש הדבר למעשה, שגוף האדם מרמז על אין ספור קדמות, סודות בעולמות הרוחניים, משורש העולמות ועד סוף כל העולמות, מהעולמות העליונים ביותר עד סוף כל העולמות, כל זה זה בגוף האדם הכל נרמז. אם יש לנו ידיים ורגליים, יש למעלה ידיים ורגליים. כמובן, יש בחינות רוחניות שנקראות ידיים ורגליים. אם יש ראש, לב וכן הלאה, כל דבר ודבר יש למעלה. כל פרט ופרט שיש במציאות האדם, יש למעלה. הדברים כל כך צריכים להיות מדויקים, שאנחנו רואים דבר פלאי, דבר שהוא לכאורה פלא. יש רבנו הארי הקדוש, בספרו הגדול עץ חיים, הוא מדבר על
איזשהו סוד רוחני במקום מאוד מאוד עליון, למעלה מכל העולמות, למעלה מעולם האצילות, הוא מדבר על זה בעולם שנקרא אדם קדמון, אק, שם הוא מדבר על איזה סוד, וזה לא מסתדר עם משהו בגוף האדם. הרבן נוערי אומר, זה קושייה, והוא מתרץ אותה, הוא צריך לתרץ את הקושייה הזאת. זה כל כך צריך להסתדר עם בדיוק מה שקורה באדם, שאם זה לא מסתדר זה קושייה. עד כמה מדויק שאת גוף האדם כל כך מרמז על הדברים האלה. הוסיף על זה הבעל שם טוב, על היסוד הזה, הרבי נוערי קורא ליסוד הזה, מבשרי איך זה אלוקה. כוונה, שמכל מבנה הגוף אפשר ללמוד דברים רוחניים עליונים מאוד. המוסיף על זה הבעל שם טוב, שרבי נוערי הקדוש אמר, מבשרי איך זה אלוקה. הבעל שם טוב בא והוסיף ואמר, מנפשי איך זה אלוקה. כמו שגוף האדם מרמז על כל העולמות, כך גם מבנה הנפש של האדם מרמז על כל העולמות. וכל פרט בנפש האדם, כמו שאמרנו בגוף, גם היא מתאימה למהלכים רוחניים. לכן המושג הזה שנקרא עקב, שהקדוש ברוך הוא אומר לנחש, ואתה תשופנו עקב, מלבד שהוא מרמז בפשטות, על המקום הנמוך ברגל של האדם, בעקביים, זה גם מרמז על מציאות רוחנית, שהתורה מגלה לנו, במציאות הרוחנית הזאת, עיקר המלחמה של היצרה כנגדנו, זה במציאות הרוחנית הזאת. והמציאות הרוחנית הזאת נקראת עקב, עקב ברוחניות. יש מציאות רוחנית שנקראת בעקביים. האם אנחנו מכירים את המציאות הזאת? מכירים אותה טוב, אה? אתם אומרים, מכירים אותה אולי אפילו יותר מדי טוב. למה? כי זה כל הדור שלנו זה דור העקביים. לכן איך נקרא הדור שלנו? עקבתא דמשיחא. אנחנו נקראים עקבתא דמשיחא על שם המציאות הזאת, כי היא מאוד מצויה ורווחת בדור שלנו. לכן זה נקרא עקבתא דמשיחא. מה זה המציאות הרוחנית הזאת? כותב אחד מגדולי המקובלים לפני יותר מ-100 שנה, הבעל אשל שבו בהחלמה, כותב על זה יסוד מאוד גדול. לפני כמה חודשים הזכרנו את זה, את היסוד הזה. הוא אומר, אם נשים לב, כשלוקחים מחט, ודוקרים את העקב, שימו לב שזה כמעט לא מורגש אצלנו. אם ניקח מחט, נדקור את האדם באיזשהו מקום אחר, האדם יקפוץ מיד מכאבים. בעקב, זה לא שאין הרגשה בכלל, אבל באופן יחסי, ההרגשה שיש בעקב היא מאוד מאוד מועטת ביחס לכל דבר אחר בגוף האדם. מסביר, הלשם שבו בהחלמה, מה הסיבה לזה? מדוע בעקביים, יש מיעוט כל כך גדול של ההרגשה. אומר על אשר שבו והחלמה, באמת הסיבה היא, אומר הבעל אשר שבו והחלמה, מכיוון שההרגשה, התחושות של האדם, הן נובעות לפי המערכת העצבים. פירוש הדבר, שאנחנו מרגישים, כל תחושה שאנחנו מרגישים, אם זה קור וחום, מגע וכן הלאה, הכל זה כפי הפעולה של מערכת העצבים. במקום שיש המערכת יותר עצבים, שם המקום הרבה יותר רגיש. במקום שיש פחות מערכת עצבים, המקום הוא הרבה יותר מת, מבחינת ההרגשות שלו. כי כל ההרגשה של האדם, זה הכל המערכת העצבים, שהיא מגיעה לאור, זה כמו תשדורות, למעשה זה איזשהו סוג של מערכת חשמלית כזאת. לכן, מי שרוצה, כל הפגמים של התאוות של העולם הזה, זה נובע מזה. לכן, מי שרוצה לעלות ברוחניות, מה הוא צריך לעשות? דבר מאוד פשוט, הכי קל זה לעלות ברוחניות, פשוט להפשיט את האור. ברגע שאדם מפשיט את האור, מתבטלות כל התאוות. זה כתוב, זה משנה שאנחנו אומרים בבוקר, בזהו מקומם של זבחים. קודשי קודשים, שחיטתם בצפון וכולי, העולה קודש קודשים, שחיטתם בצפון, ותאונה הפשט וניתוח. מה זה הפשט? צריך להפשיט את האור שלה. ברגע שמפשיטים את האור של הקורבן, מיד הוא יכול לעלות למעלה. לכן זה עולה. כל העליות זה רק להפשיט את האור. שמעתי מהרב ברלנצ'ליס, שאמר שהכל זה עניין של מילימטר אחד, פחות, חצי מילימטר. רק צריך להפשיט חצי מילימטר. אבל אין לנו רשות לעשות את זה. אז על כל פנים צריך לצעוק הרבה שיהיה הפשט ברוחניות, שיפשיטו לנו את האור. כי כל השקר של העולם הזה, זה בסך הכל, שימו לב, זה פלא גדול, אם מתבוננים על זה, זה פלא גדול מאוד, שכל השקר של העולם הזה, זה בערך עשירית המילימטר של אור. כי העובי של האור הוא בערך בין עשירית המילימטר לחצי מילימטר. כל הבעיה זה רק שמה. לוקחים את האדם, יש לו עכשיו איזה ניסיון. עכשיו אותו דבר שמנסה את האדם, רק תצייר בדעתך, שאותו אדם יצייר בדעתו. עכשיו מה שיש לך ניסיון, ככה זה שיפשיטו שמה את האור.
אתה הולך אחרי המקום הזה, האדם יברח כל עוד רוחו בו. שימו, הכל זה הולך לפי האור. כי המערכת הצבים, היא מגיעה עד לאור. אז את כל התחושות זה נובע, כל התחושות זה נובע ממערכת העצבים. אומר הבעל לשם שמו והחלמה, בעקביים, בעקב יש מיעוט גדול מאוד של עצבים. יש מיעוט גדול של עצבים. לכן אנחנו לא מרגישים, כמעט לא מרגישים כלום. אומר, מסביר הלשם שמו והחלמה, זה מרמז על עניין מאוד מאוד עמוק ומאוד פנימי, הדבר הזה. כי המערכת עצבים, כמו שבאדם היא מעבירה לנו בעצם את כל התחושות, כשמערכת עצבים נפגעת באיבר מסוים, למשל למוחמד, נפגע מערכת עצבים ביד, אז הוא לא מרגיש שום דבר, היד משותקת, אין לו שום תחושות ביד. בעזרת השם שלכל הדשים שם יהיה להם איזה שיתוק בידיים וברגליים שם. אז ברגע שנפגע מערכת עצבים, האדם לא מרגיש כלום, האיבר לא יכול לתפקד. מסביר, הבעל לשם שמו בהחלמה, למה זה מרמז ברוחניות? אומר לאור אין סוף המחיה את כל הבריאה. כמו שהמערכת עצבים, כמו שהמערכת עצבים היא המניעה בעצם, המחיה את כל מציאות הגוף של האדם, כך האור של הקדוש ברוך הוא, שנקרא אור אינסוף, כך המקובלים קוראים לזה, זה בעצם החיות האלוקות, החיות האלוקית שבתוכנו, בתוך הבריאה, אומר הבעל לשם שמו והחלמה, מערכת עצבים מרמזת על האור, על האור אינסוף בתוך הבריאה, בתוכנו, בתוך כל דבר ודבר. על פי זה, אומר הבעל לשם שמו והחלמה, נקודה מאוד עמוקה. מה זה נקרא סוד העקב? יש שם מיעוט עצבים. המציאות הרוחנית שנקרא עקב, הכוונה, יש שם מיעוט של הרגשה של האור של הקדוש ברוך הוא. ברגע שיש, האור של הקדוש ברוך הוא פחות מחיה, פחות מתגלה, פחות מאיר במקום הזה, מה קורה מיד? מה קורה לנו? אנחנו מרגישים את זה לפעמים. מה קורה לנו מיד? מיד אדם נופל לחושך, להסתרת פנים. לכן כל המציאות של העקב שאנחנו רואים, שאת כל העקביים שאנחנו רואים בתורה, הכל זה מרמז על המציאות הזאת של מיעוט גילוי האור של הקדוש ברוך הוא, מיעוט האור אין סוף. לכן, במקום שיש מיעוט האור אין סוף, מיד יש חושך, יש הסתרת פנים, במקום שיש חושך, הוא לא נשאר ריק, נכון? הבור ריק, אין בו מים. אין בו מים, הכוונה אין בו אור של הקדוש ברוך הוא בתוך הבור. מה כן יש בו? מיד מה מגיע לשם? נחשים ועקרבים, היצר הרע מיד נאחז במקום הזה. זה עומק הדברים, מה שהתורה אומרת, שהקדוש ברוך הוא אמר לנחש, הוא ישופך ראש, ואתה תשופנו עקב, הכוונה, עיקר הכוח שלך כנגד בני אדם יהיה במצבים, בזמנים שהאדם יהיה בבחינת הנהגת העקביים. כשאדם יהיה בעקביים, בהסתרה, שם המקום שלך להיכנס. אז זה עומק הדברים, שהקדוש ברוך הוא אומר לי, יצחק אבינו, ועקב אשר שמע אברהם בקולי, מה גודל המעלה של אברהם אבינו? לא שהוא היה צדיק שהאור של הקדוש ברוך הוא עיר לו, אלא גודל המעלה של אברהם אבינו שהיה צדיק גם בהסתרות הכי גדולות, במקומות של החושך הכי גדול שהוא נפל לשם, שהקדוש ברוך הוא העביר אותו ניסיונות, כי הניסיון של האדם זה מבחינת העקביים, שם זה הניסיונות, כי ברגע שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו אור, מי לא ירוץ אחרי הקדוש ברוך הוא? מסוף העולם ועד קצהו אנחנו נרוץ אחרי הקדוש ברוך הוא. כי אור השם אין תענוג, אין נעימות יותר גדולה מזה שאור השם יאיר לאדם. לכן הניסיון והעבודה העיקרית שלנו זה בזמן העקביים, בזמן שהאדם נפל לבחינת העקביים. זה הקדוש ברוך הוא אומר לי יצחק אבינו, עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור לו את ההבטחה, זה בגלל שהוא עבד אותי. והיה נאמן לי גם בסוד העקביים, גם בהסתרות הכי גדולות. על כן נבחרו בעצם האבות להיות הצדיקים שמולידים את כל עם ישראל, מצד הדבר הזה. מגלה לנו מיד התורה, באותה פרשה, מגלה לנו התורה סוד מאוד גדול. וידו אוחזת בעקב עשיו. ידו של יעקב אבינו תפסה בעקב עשיו. מה זה מרמז? יש, כידוע מחזל, יש ארבע גלויות, בכלליות. עם ישראל עובר בכלליות ארבע גלויות. זה ארבעה מצבים רוחניים שונים. אחד זה היה גלות. גלות מצרים לא נחשבת בין הגלויות האלה, כי היא כוללת את כל הגלויות שיש בעולם, מה שהיה בגלות מצרים. אז אחרי זה, החזל במדרש, מתחילים ללמנות את זה מגלות בבל, זה הראשונה, הגלות השנייה מדי ופרס, הגלות השלישית יוון, מה זה הגלות השלישית? הרביעית, האחרונה, גלות אדום, גלות אדום, רומי, זה כל הנצרות, זה כל השקר שיש בעולם, זה נקרא גלות אדום, הגלות האחרונה. שימו לב, והתקופה שאדום, שהגלות מתעצמת, שזה לפני הגאולה, איך היא נקראת? כמו שאנחנו יודעים, איך החזל קוראים לתקופה שלנו?
עקבתא דמשיחא, נכון? למה זה נקרא עקבתא דמשיחא? כי לפני שיבוא, יתגלה משיח צדקנו, אז נצטרך, בהמשך נראה למה, אז נצטרך לרדת לעומק הבירורים של העקביים. מה זאת אומרת לעומק הבירורים של העקביים? לעומק הבירורים של ההסתרה. ואז מתעוררת שאלה מאוד גדולה, איך נחזיק מעמד במצבים כאלה? בהסתרת פנים כל כך גדולה, איך נחזיק מעמד? שימו לב איך התורה, שומרת עלינו ומבטיחה לנו כבר, מגלה לנו כבר את ה... מגלה לנו גם את הישועה שלנו. מה הישועה שלנו? וידו אוחזת בעקב עשיו. עשיו זה אדום. ידו של יעקב, שזה הצדיק האמת, היא תלך ותאיר עד עד לעקבת הדמשיחא, עד לעקביים של אדום. לכן איך כשנולדו, בשעה שהם נולדו כבר הייתה ישועה. כבר הייתה ישועה של עם ישראל. אומר הזוהר הקדוש, אל תקרא ידו אלא יודו. ידו זה האות יוד, ויוד זה החוכמה. הכוונה שהחוכמה של הצדיק תאיר לנו עד הסוד העקביים. צריך להבין, אם יש פה הסתרה גדולה, ובשעת ההסתרה הגדולה מתעוררים כל הנחשים וכל העקרבים, שזה, מה זה הנחשים והעקרבים בעצם? מידות לא טובות ותאוות מיותרות של העולם הזה. מדוע דווקא התורה מציינת לנו ומגלה לנו שדווקא אז צריך את ידו, את החוכמה של הצדיק שתאיר שמה. והפירוש הדבר, השאלה היא שהצדיק ייתן לנו כוח להתמודד כנגד המידות, כנגד התאוות. אבל התורה מגלה לנו דבר מאוד עמוק. כדי לברר את העקביים, חייב להאיר החוכמה של הצדיק שתאיר לנו עד סוד העקביים. כי בלי הדעת והחוכמה של הצדיק שתאיר לנו במקום הזה, יהיה לנו מאוד מאוד קשה לברר את ההטעיות והשקרים והבלבולים שהיצר הרע יבלבל אותנו. יותר ממה שקשה להילחם כנגד היצר הרע של תאוות מיותרות ומידות רעות של העולם הזה, יותר קשה לברר את הדעת, שרוצה לבלבל אותנו בסוד העקביים. כי הוא לא רק בא עם מלחמה כנגדנו של תאוות ומידות, אלא בא, היצר הרע בא, הוא בא אלינו גם עם בחינה של חוכמות שמאוד מבלבלות אותנו, והדבר הכי קשה לברר זה החוכמות שהוא מגלה לנו ומתאה אותנו בצוד העקבת הדמשיחה. כשאז במקום הזה, כשאדם בחושך, קל ליצר רע לבוא ולהסביר לנו שהאמת זה שקר והשקר זה אמת, הרע זה טוב והטוב זה רע, ואדם כבר לא יודע איפה, למצוא את עצמו. מרוב הבלבולים אדם כבר לא יודע איפה למצוא את עצמו בתוך החושך הזה. לכן ההתחלה וכל היכולת שלנו להתמודד עם מצב העקביים, ממה הוא מתחיל? ממה הוא מתחיל קודם, דבר ראשון? שהצדיקים האמיתיים, שהם יודעים לברר את המקום הזה, יאירו לנו פה דעת, שנדע איך להתמודד עם המקום הזה. כי אם לא מגלים לנו דעת, ואנחנו לא יודעים איך להתמודד עם המקום הזה, בהכרח אנחנו ניפול בזה. בהכרח אנחנו לא נוכל לברר את זה. לכן, התורה אומרת, ידו, יהודו של יעקב אבינו, היא תרד ותאיר לנו עד בסוד העקביים. וזה גם כבר אנחנו רואים, גם מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנחש. אתה תשופנו עקב. הנחש הוא יכול להילחם איתנו בנושא של העקב. אבל איפה אנחנו נלחמים מהנחש? הוא ישופך ראש. ברגע שעם ישראל זוכה לבחינת ראש, ראש זה ראש בני ישראל. זה הצדיק האמיתי, זה המנהיג האמיתי. הראש זה הבחינה של הצדיק האמיתי, זה ראש בני ישראל. לכן, וזה בחינה של המחשבה. ברגע שאנחנו נזכה להתקרב לצדיק האמיתי, שיגלה לנו את הדעת שלו, שמה נוכל להילחם ולהתמודד כנגד הנחש. לכן יעקב אבינו, שהוא שולח את ידו, שזה יהודו, לתוך העקבת הדמשיחה, בשלב מסוים השתנה השם שלו. ומה זה השם השני של יעקב? ישראל. ומה זה ישראל? לי ראש. זה כתוב בספרים הקדושים. זה לי ראש. שיעקב אבינו המשיך את הראש, הוא הצדיק הראשון שהמשיך עד בסוד העקביים, בסוד העקביים המשיך את הראש. הכוונה זה את החוכמה ואת הדעת של הצדיק. כל זה גם מובא למעשה בפרשה שלנו. נרמז, הכוונה, בדרך רמז זה מובא בפרשה שלנו. כי לפני כמה זמן הזכרנו את זה, שהאותיות של התורה, האותיות של הלשון הקודש, הן מרמזות רמזים מאוד גדולים. אמרנו שהיוד מרמזת על החוכמה של הצדיק, שזה היוד של יעקב שמשכת לעקב. כל הצדיקים, עבודתם, עבודה של הצדיקים הגדולים, זה בבחינת משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע ויהושע לזקנים.
הצדיקים מוסרים לנו את התורה, הם מלמדים אותנו את התורה, כי התורה, מה זה התורה? התורה זה מלשון להורות, הוראה. זה להורות לנו את הדרך בעולם הזה. אי אפשר בלי התורה להסתדר בדרך אמת בעולם הזה, כי התורה היא זאת שמדריכה אותנו, ומי מלמד אותנו ומגלה לנו את התורה? הצדיקים מלמדים אותנו ומגלים לנו, את התורה. לכן, הזוהר הקדוש מסביר שכשאנחנו רוצים להגיד שהצדיק מוריד תורה מן השמיים, משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה לישוע וישוע לסקנים, ומכאן זה התפשט בעם ישראל, שאנחנו רוצים להגיד את זה בלשון ובשפת האותיות, כי הכל נרמז באותיות הקודש. בעזרת השם יבוא משיח צדקנו, אנחנו נכנסים לכיתה א', זה באלף השביעית, כולם נעלה לכיתה א', אלף שנה אנחנו נהיה בכיתה א', זה אלף שנה בעיניך כי יום אתמול כי יעבור, אז אלף שנה אנחנו נהיה בכיתה א', אז מישהו שאל אותי, למה לא ניכנס לכיתה ב', אמרתי לא, מתחילים מכיתה א', אלף שנה אנחנו נלמד את הסוד של האות א', באלף השמינית נעלה לב', נלמד את, אז נהיה בכיתה ב', נלמד אלף שנה את הסוד של האות ב', כל אות בלשון הקודש היא מרמזת רמזים מאוד עמוקים. אז הצדיק שמגלה את התורה, הוא מוריד את התורה, הוא מקבל את התורה בהר סיני, הכוונה מקבל ברוחניות, הוא מקבל את התורה, ואז הוא ממשיך את זה אלינו. אומר הזוהר הקדוש, כל הפעולה הזאת, כל המציאות הזאת, בסוד האותיות זה נקרא להמשיך את הרגל של היוד להיות וב. ברגע שאנחנו הופכים את היוד לבב, זה מרמז על העניין של גילוי התורה. לכן בשם הוויה, זה עומק האותיות בשם הוויה, יוד קי וב קי. אז ההי זה מרמז על בחינה מסוימת. אבל שימו לב, יש יוד ובב. מה זה היוד והבב בשם הוויה, ביוד קי וב קי? היוד מרמזת על התורה, על החוכמה כשהיא נעלמת, הוו כשהיא מתגלית. אז יש בחינת תורה שנקראת התורה של הוו. התורה של הוו זה מגלה לנו, זה לגלות לנו מה עלינו לעשות, איך עלינו להתנהג, איך להתמודד במציאות של העולם הזה. זה למעשה, העוד וו זה תמיד גילוי התורה. זה הכוונה. כי העוד וו זה תמיד המשכה מלמעלה למטה. לאחר מכן, אז יש לנו את העוד יוד ואת העוד וו. אבל יש דורות שירדו עמוק עמוק, שזה מה שכמו שאור החיים הקדוש ועוד צדיקים כותבים, שבעקבת את המשיכה זה כבר לא יעזור לנו התורה של האות וב. מדוע לא תעזור לנו התורה של האות וב? כי אם תשימו לב, האות וב לאיפה היא יורדת? היא יורדת אל השורה. אתם יודעים מה זה נקרא לשורה? מה הכוונה? מה זה נקרא השורה? השורה זה נקרא אנשים נורמליים. זה עד ממתת שערי תאומה, זה נקרא השורה. אבל ברגע שאדם כבר ירד בעקביים, בסוד העקביים, ירד מתחת לשורה, ל-50 שערי תאומה, התורה של האות וב כבר לא תועיל לו. במקום הזה הנמור היא כבר לא תועיל לו. לכן, מה צריכים הצדיקים לעשות? מה הם צריכים לעשות? להוריד את הוו למטה. מה זה להוריד את הוו למטה? זה להמשיך, אומר רבנו, להמשיך תורה הכי גבוהה, מהשער ה-50 של הקדושה, אל השער ה-50 של התאומה. ככל שהחולה יותר גדול, צריך רופא יותר גדול. צריך להמשיך תורה ממקום יותר גבוה, שתרד יותר למטה. לכן, זה נרמז באות הנון סופית, שיורדת עד למטה להעיר לנשמות של הדור שלנו שנפלו לתאומות, לנוגבד התאום הרבה. זה מה שכתוב. והיה עקב תשמעון, מה זה תשמעון? תשמעו לנון הסופית. הנון הסופית זה אותם צדיקים שיכולים לגלות לנו תורה בעומק עומק הירידה וההסתרה שבה אנחנו נמצאים. לכן אמרנו בעבר שהצדיק הראשון שגילה, שהיה לו רשות, כל הצדיקים מימות עולם ידעו את זה, ידעו את התורה הזאת, כי זה סודות התורה. והרבנו בתורה סמך א' קורא לזה תורה עתיקה סתימר, או תורה דעתידה להתגליה על ידי משיח צדקנו, היא תתגלה על ידי משיח צדקנו. שזה נקרא הסודות, הפנימיות, הרזין דרזין של התורה, זה כל זה נקרא התורה של השער ה-50 של הקדושה שנרמזת באות נון הסופית שיורדת עד ל-50 שערי תומה. לכן נון זה 50, גימטריה. 50 שערי קדושה כנגד ה-50 שערי תומה. כל הצדיקים מימות עולם ידעו את הסוד, ידעו את הסודות, הנביאים, התנאים. אבל מי היה הראשון שהיה לו רשות משמיים לכתוב את כל הסודות האלה? רבי שמעון בר יוחאי, נכון? רבי שמעון. תשימו לב שרבי שמעון בר יוחאי נרמז פה, נכון? במילה תשמעון יש את השם שמעון. מה זה שמעון? שמעו לנון הסופית שאני הולך לגלות לכם. ומה, אבל באמת התורה הזאת
מובא בספרים הקדושים, היא לא מסוד, יש לכאורה קושייה על זה, לכאורה קושייה. למה, מה הקושייה? כי התורה הזאת, סודות התורה, היא לא מסוד השמיעה. יש, האדם יכול לקבל אינפורמציה מבחוץ על ידי שהוא שומע דברים. אבל יש לו עוד דרך לקבל אינפורמציה. באיזה דרך? ראייה. יש שמיעה ויש ראייה. מה יותר גבוה? שמיעה או ראייה? מה יותר גבוה? אז זה נכון. קודם כל, הראייה יותר גבוהה. פירוש הדבר שההבנות שהאדם יכול לקבל בסוד הראייה, הן יותר גבוהות ממה שהוא יכול לקבל בסוד השמיעה. לכן, לעתיד לבוא, נחזור למצב שפעם אחת היינו בו. שהתגלה, לפתחו לפנינו כל העניין של הראייה. מתי זה היה? במתן תורה. וכל העם רואים את הקולות. קולות שומעים. אבל איך רואים קולות? אלא אז עם ישראל עלה להשגה, לקבל את כל התורה מבחינת הראייה ולא מבחינת השמיעה. לכן סודות התורה הם בסוד הראייה, לא בסוד השמיעה. אבל אם כך, אז לכאורה, אם רבי שמעון הוא הצדיק הראשון, שהיה לו רשות, כמו שזה מובא בספרים, היה לו רשות לגלות לנו את כל הסודות האלה, מדוע הוא נקרא על שם השמיעה ולא על שם הראייה? אז תקרא לו על שם הראייה, לכאורה. תקרא לו... אולי ראובן. מי קדם לשמעון בהולדה של עם ישראל? ראובן, אז שיהיה ראובן. ראובן, גם כן זה, יש פה את הנון הסופית, ויש בזה גם משמעות. אלא הנקודה היא שבאמת הנהגת העולם כרגע זה בגדר השמיעה. ורבי שמעון התחיל לגלות ולהעלות את העולם לבחינת הראייה. לבחינת הראייה. זאת אומרת, הוא עדיין העולם בבחינת שמיעה. אבל ההתחלה של הגילוי של התורה הזאת היא מבחינת ראייה, רבי שמעון בר יוחאי התחיל את זה. אומר בעל התניא, שמשה רבנו רצה לפעול את הפעולה הזאת, אבל עוד לא הגיע הזמן. לפני שבועיים דיברנו על העניין שהוא רצה להיכנס לארץ, כי זה אז היה בסוד הראייה, לראות את הארץ. אבל לא היה לו רשות. אומר בעל התניא, או בעל התניא או הצמח צדק, הנכד שלו. אחד משניהם כותב את זה, כמדומני שהצמח צדק כותב את זה בשם בעל התניא, אומר דבר נפלא, כן, בדרך מצוותיך, אומר דבר נפלא מאוד, אומר, משה רבנו רצה כל ימי חייו לשנות מצווה אחת בתורה, זה הכל, רק לשנות מצווה אחת בתורה, איזה מצווה? המצווה של האמונה, הייחוד, האמונה, ההתחברות שלנו לקדוש ברוך הוא, איזה מצווה יסודית ביותר? שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, שמע ישראל, שמע ישראל, כי עכשיו אנחנו יכולים להתקרב לקדוש ברוך הוא במדרגה שנקראת השמיעה. אומר הצמח צדק, שמשה רבנו רצה להעלות את כל עם ישראל, לשנות את המצווה הזאת. מה הוא רצה לשנות במצווה הזאת? ראה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. הוא רצה להראות לכולם, עין בעין, שהשם זה המלך. כמו שזה יהיה, לעתיד לבוא. אז להעלות את כולם. אבל לא הייתה רשות, כי עדיין לא היה לנו את הזכות הזאת. אז בפרשה הזאת נרמז על העבודה של הצדיקים שרוצים ומעלים אותנו לאט לאט, בהדרגתיות, מבחינת שמיעה לבחינת ראייה. לכן בגמרא, שזה פשט התורה, החכם קורא לחברו להגיד לו, זה דבר תורה, איך הוא פונה אליו, מה הוא אומר לו? תא שמע, בוא תשמע. בזוהר, תא חזי, בוא תראה. כי הזוהר, ביחס לגמרא, זה הבחינה לעלות מהגילוי של שמיעה לגילוי של הראייה. לכן, כל הפרשה הזאת שמדברת על העניין של סוד השמיעה, של התורה שמתגלית בסוד השמיעה. לאן היא רוצה להעלות אותנו? למה אמרנו היא רוצה להעלות אותנו? לסוד תיקון הראייה. ושיפתח לנו הדעת בסוד הראייה. איזה פרשה יש לנו בשבוע הקרוב, אחרי ויעקב תשמעון? ראה. ראה אנוכי נותן לפניכם. עכשיו אנחנו יכולים, אחרי שלמדנו טוב את פרשת עקב, אפשר להגיע לפרשת ראה, להתחיל לראות. אם נשים לב, איך הכל ההנהגה וכל התורה הזה, הכל נרמז, רבנו אומר בשמות של הצדיקים. רבי שמעון בר יוחאי, שהוא היה הראשון שהתחיל לגלות את השימול הנון הסופית, הוא קיבל את התורה הזאת. מי היה רבו שהוא קיבל לנו את כל התורה? של רבי שמעון בר יוחאי? מי? רבי עקיבא, היה רבו. שימו לב, רבי עקיבא שהיה רבו, על שם מה הוא נקרא רבי עקיבא? על שם העקב. עכשיו, איך אנחנו כותבים רבי עקיבא? עם א' או עם א'? מה? א', מחלוקת, מה אתם? מה? לא, לא, העין ודאי, הכוונה בסוף הזה, בסוף. א' או א', א' או א'. גם וגם. זה יהודה יודע, גם וגם, הוא צודק. זה מדוע גם וגם? כי באמת, גם עם הא' וגם עם הא', זה מרמז על כל העבודה והנשמה של רבי עקיבא. כל העבודה של רבי עקיבא זה בסוד העקב, רואים את זה מהשם שלו. ובבחינה,
בבחינה של, כותבים את זה עם היי, עם היי, מה זה, אז מה יש לנו? עקב, ואיזה אותיות נשאר לנו? יוד קיי. בשם עקיבא נשאר לנו יוד קיי. מה זה יוד קיי? יוד קיי זה החוכמה והבינה, זה כל סוד ההשגה של התורה. שרבי עקיבא גילה תורה כזאת, שיורדת עד לסוד העקביים. זה בהי, אבל באלף, אז יש לנו יוד אלף. יוד אלף, זה יוד אלף סימני הקטורת. זה כל מספר הניצוצות שבקליפה הם נקראים בסוד היוד א', ככה מובא הרבה בספרים הקדושים. אז רבי עקיבא זה הסוד שמוציא את הניצוצות בסוד אחד עשרה סימני הקטורת עד העקביים. לכן אומר רבנו הרי קדוש שכל יום עד שיבוא משיח תתקנו רבי עקיבא, בזכות רבי עקיבא מתבררים כל הנשמות והניצוצות מבין הקליפות. הכל נרמז בתוך הדבר הזה. לפני כמה שבועות סיפרנו שבאמת יש בזה שאלה הלכתית. איך לכתוב עקיבא? יש בזה שאלה הלכתית. מדוע? כי יש שטרות, ובפרט בגט, צריכים לכתוב שם בצורה מאוד מדויקת. אסור לעשות טעות באותיות בגט. זה יכול, לא בכל מקרה, אבל זה יכול לפסול את הגט. לכן יש כזה קונטרס, זה נקרא קונטרס השמות. הפוסקים האחרונים מהשולחן ערוך, הם כתבו קונטרס השמות, שבו הם כותבים את כל השמות, בפרט את כל השמות הבעייתיים. מי שרוצה לדעת בדיוק איך כותבים זה, את השמות בצורה מדויקת, קונטרס השמות בשולחן ערוך אבן העזר, בהלכות גיטין, שם יש שם את הקונטרסים, קונטרס השמות. אחד מגדולי הפוסקים, הטז, הוא כותב בקונטרס השמות שלו, הוא מביא את כל השאלה לגבי עקיבא. הפוסקים התלבטו איך לכתוב עקיבא, עם א' ועם א'. אז הוא מביא את כל ההסתפקות הזאת. הוא אומר, ומצאתי בספרו של אחד הראשונים, שנקרא אור זרוע, ככה הוא כותב האור זרוע. האור זרוע כותב, הוא היה אחד הפוסקים הגדולים, הראשונים. אומר האור זרוע, הוא מאוד התלבטתי והסתפקתי איך כותבים עקיבא, עם א' או עם א', עד שירו לי בחלום, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, סופי תיבות, עקיבא. לכן הוא קרא לספר שלו, אור זרוע, על שם הגילוי הזה. אז הוא כתב עם א'. אז באמת, באמת, לפי האמת, אפשר לכתוב גם עם א', גם עם א', שניהם נכונים, שניהם נכונים, באמת, במקור השם של רבי עקיבא היה עם ה', שכל העניין שלו זה לגלות מוכין בסוד העקביים. מתי הוא זכה שיכתבו עקיבא גם עם א'? שמעתי מהרב ברלנד שלי את השמה, ברגע שהוא מסר נפשו על המיטה למות באחד, אז הוא קיבל את האלף של האחד, שזה אלופו של עולם, ואז זה גם, אפשר לכתוב רבי עקיבא גם באלף וגם ב', את הבחינה הזאת. אז רבי עקיבא, רבו של רבי שמעון בר יוחאי, הוא מוסר לרבי שמעון בר יוחאי את כל התורה של השימו. מאיפה הוא קיבל? מי היה רבו של רבי עקיבא? אתם יודעים מי היה? מי? אחד מהם היה נחום משגמזו. והשני? עיקר רבו. מה? רבי אליעזר בן אורקונוס, שגם נקרא רבי אליעזר הגדול. אומר המגלה עמוקות, רבי אליעזר הגדול, ראשי תיבות, ראה. ראה, זה הפרשה שלנו. הפרשה הבאה זה מרמז את רבי אליעזר הגדול. אומר המגלה עמוקות שלאה ילדה את ראובן, היא אמרה, ראה השם בעוני. למה היא אמרה איזה ראה השם בעוני? ככה כתוב בספר מגלה עמוקות. אומר, התנוצץ בה רוח נבואה, והיא אמרה, עתיד ראובן להתגלגל לבוא בדור של תנאים, כי כל השבטים באו בדור של התנאים. עתיד ראובן להתגלגל, זה ראה השם בעוני, זה היה בהולדה של ראובן, הבן הבכור שלה, של יעקב אבינו, ראובן. אז היא אמרה, ראה השם בעוני. אז ככה אומר מגלה עמוקות, התנוצצה בה רוח הקודש, רוח נבואה, וידע שראובן יבוא בגלגול של רבי אליעזר הגדול, וכינתה את רבי אליעזר הגדול בראה ראה השם בעוני. אז ראה, השם בוני, ראה, זה על שם רבי אליעזר הגדול. אז כל זה מרמז שהתנאים, רבי אליעזר הגדול, אחר כך רבי עקיבא ורבי שמעון בר יוחאי, הם גילו לנו, התחילו לגלות את התורה של הנון הסופית. הצדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, כל פעם מגלים עוד רובד, עוד נדבך בבחינה של הנון הסופית, עד רבנו. לכן רבנו, מה רבנו? זה הבחינה של נחל נובע מקור חוכמה. נחל נובע מקור חוכמה, ראשי תיבות של נחל נובע מקור חוכמה, השם של רבנו, נחמן. אז לכן זה הנחמה בנון הסופית, אבל הכל צדיק צריך שהתלמיד שלו ימשיך אותו, לכן רבי נתן זה הבחינה של הנתינה לנון הסופית. אז הכל זה בסוד התורה של הנון הסופית. מה שאנחנו רואים, שלמעשה יש בחינה של תורה של וו, ויש תורה של נון סופית. לכאורה זה כביכול כשתי תורות, זה כמובן, זה לא שתי תורות, כי התורה היא אחת והיא נצחית,
הכוונה זה שני רמות, שתי בחינות של גילויים של התורה. ויש הבדל בין הגילויים של הוו לבין הגילויים של הנון. כי הגילויים של התורה של האות נון הסופית, העיקר זה בשביל הדורות האחרונים. זה העיקר זה בשבילנו, בשביל הדור שלנו, עם כל מה ש... כל הניסיונות והקשיים שאנחנו מתמודדים, זה להעיר עד למטה למטה את התורה של הנון הסופית. קצת צריך להתבונן בזה, מה ההבדל בין התורה של הוו לבין התורה של הנון הסופית. התורה של הוו זה התורה שלמעשה הייתה ממתן תורה עד הדור שלנו. גם עכשיו, לא חס ושלום התבטלה התורה של הוו. היא קיימת, אבל יש הבדל מהותי בין התורה של הוו לבין התורה של הנון הסופית. וקצת נסביר את הנקודה הזאת, כי זה נקודה עמוקה. כשאנחנו יורדים בסוד העקביים, זה הסוד העקבית הדרך, משיך סוד העקב, ה-50 שערי תומה, יש מצב שהאדם מגיע למקום שבו יש לו אזיקים על הידיים ועל הרגליים, ויש דברים שהוא לא יכול לעשות. אמנם זה לא בצורה מוחלטת, אבל ככל שאנחנו יותר יורדים בעומק הנון הסופית, העקב, השער ה-50 של התומה, מתגבר בתוכנו מצבים של חולשה וחוסר כוחות לעשות דברים שאנחנו צריכים לעשות. זה יכול לבוא לידי ביטוי, אין בסור מרע, שהאדם לפעמים לא יכול להימנע מדברים מסוימים, או בבחינה של עשה טוב. וצריך לדעת, כמעט כל הדור שלנו נמצא במצב הזה, חוץ מאולי כנראה זה מניין של צדיקים, כמעט כל הדור שלנו אנוס במקומות מסוימים. האונס הוא כל כך גדול, שיש פה גם כבר בלבול בדעת. יש כזה דבר שכבר אמרו, טוב, אז אם אנחנו כל כך אנוסים, אז זה מותר כבר הדבר הזה. לא שזה מותר, אנחנו פשוט אנוסים במצב הזה, במציאות מסוימת. זה אי אפשר להגיד על הרע שהוא נהיה טוב, אלא הרע נשאר רע. רק מה, אנחנו אנוסים ברע הזה. למשל, יש כאלה שאומרים, אני אתן דוגמה למה הכוונה, יש כאלה שאומרים כבר, כמעט רוצים לבטל את העניין הזה של לשמור עיניים ברחוב. למה? רואים, ניסו הרבה פעמים, רואים שאי אפשר, וכל אחד רואה, לא רק אני לא יכול, זה בעצם כמעט כולם לא יכולים, אז כנראה בדור שלנו כבר לא צריך לשמור עיניים. התשובה היא לא ככה, גם בדור שלנו צריך לשמור עיניים. רק אנחנו אנוסים בנקודה הזאת, שאנחנו לא יכולים לקיים את זה הלכה למעשה. אבל לא ביטלו את היסודות של התורה. פירוש הדבר שיש מצבים שהרבה הרבה יותר קשה לנו לעשות מאשר, אנחנו רואים את זה בדורות הקודמים. וזה מוליד בעצם את ההבדל בין התורה של הוו לתורה של הנון הסופית. התורה של הוו זה לאנשים מהשורה, זה עד הדור שלנו, עד ה-50 שערי תומה, זה תורה שאומרת לנו מה לעשות. סור מרע ועשה טוב. כי התורה אומרת לנו, התורה בעצם נותנת לנו הוראות. תורה זה מלשון הוראה, נותנת לנו הוראות. בבוקר להניח תפילין, צריך להתפלל, שחרית, מנחה ערבית. התורה אומרת לנו לשמור שבת וכן הלאה. מה שאנחנו יכולים לעשות, בוודאי שאנחנו מחויבים, אנחנו מחויבים בוו. אבל אם לא יתגלה לנו רובד נוסף, דבר יותר עמוק של התורה, לא נוכל להחזיק מעמד. מדוע לא נוכל להחזיק מעמד? לא נוכל להחזיק מעמד בגלל הסיבה שהרבה פעמים אנחנו רוצים את עצמנו אנוסים בדבר, ואז היינו מגיעים לתסכולים נפשיים מאוד גדולים, שאנחנו רואים, זה האמת, ואני לא יכול לקיים את האמת הזאת. ואז היה מאוד מתסכל אותנו הדבר הזה. לכן התורה של הנון הסופית, היא לא אומרת לנו מה לעשות, אלא היא אומרת לנו דבר אחר. איך להסתכל נכון על מה שקורה. לכן זה הבחינה, יש תורה שאומרת לנו, יש לנו לימודים שאנחנו לומדים, שמלמדים אותנו מה צריך לעשות, וזה אמת עד שיבוא משיח צדקנו וגם אחר כך, זה אמת, זה לא משתנה האמת הזאת, אבל במקומות שאנחנו רואים, שאנחנו נופלים לכל מיני תסכולים, או כל מיני בלבולים, ואנחנו לא יודעים איך להתמודד איתם, שם באה התורה של הנון הסופית, ומלמדת אותנו איך להסתכל נכון על הדבר, ואם לא היה כזה גילוי, לא היה כזה עצות, הבנה, הדרכה, בבחינה הזאת אנחנו היינו בעצם בבלבול מאוד מאוד גדול. מדוע היינו בבלבול מאוד גדול, אם לא היה כזה דבר? כי היינו יוצאים מאוד מתוסכלים. ברגע שאדם נכנס, מגיע למצב של תסכול, שם הסכנה הכי גדולה של האדם. כי היהודי באמת יכול להתמודד כנגד כל התאוות, כל השיגונות, כל הדמיונות של העולם הזה, יש כוח ליהודי להתמודד. מתי האדם לא יכול להתמודד? ברגע שאדם נופל בדעתו. ברגע שאדם נופל לעצבות, לחלישות הדעת, הוא מתחיל להאשים את עצמו,
הוא רואה, רגע, התורה, אדם אומר, כן, התורה אמת. אני מאמין בתורה והתורה אמת. ואז הוא רואה, הוא רואה שכמה פעמים הוא ניסה לעשות את זה, ובכל מיני בחינות הוא לא הצליח. בכל היתר הוא אומר, לא יודע, אולי אחרי, לפי החשבון הפשוט, בלי התורה שלנו נוספית, לפי החשבון הפשוט, אדם אומר, במצב שלי, אולי אחרי 10,000 שנה בגיהנום, יכניסו אותי לשם איזה פינה בצד שלה, יתנו לי איזה סוכה קטנה בגן עדן שם, אולי אויל קטן שם, יתנו לי. אדם, ברגע שאדם מרגיש ככה, ברגע שאדם חושב ככה, זה באמת הסכנה הכי גדולה. מדוע זה הסכנה הכי גדולה? כי שם אנחנו מאבדים את הכוחות הנפש שלנו. אומר רבנו, אומר לנו נקודה מאוד עמוקה. העצבות, הייאוש, הכבדות שנובעים כתוצאה מאיפה, ממה הם נובעים? לא מהמצב שלנו, אלא מההסתכלות שלנו על המצב. איך שאנחנו מסתכלים על המצב, זה מה שמביא אותנו לידי תסכול. לא המצב. כי אם יגלו לנו שהמצב הזה, תהיה לך, איך, אתה נראה איך שאתה נראה, כל אחד נראה איך שהוא נראה, אבל תשמע, בשביל התיקון של העולם, בשביל התיקון הפרטי שלך, ככה זה בדיוק צריך להיות. זה הדרך הכי נכונה, הכי אמיתית, בשביל להביא אותך לתיקון השלם שלך. איך אדם ירגיש כלפי זה? זה מביא אותי לתיקון השלם? זה מביא את העולם לתיקון השלם? זה יביא את המשיח? אני מוכן לקבל על עצמי בשמחה. אם זה יביא את הגאולה, וזה מה שהשם רוצה, מוכן לקבל את זה בשמחה. ברגע שאדם יוכל להתחבר עם השמחה, שהשמחה זה התקווה, זה החיבור עם הקדוש ברוך הוא, כי זה עוז וחדווה במקומו. אז ברגע שאדם מתחבר עם השמחה, יכול להתחבר עם השמחה, יהודי יכול לעבור את כל העולם הזה, יכול לעבור את כל תלאות העולם הזה, כל ניסיונות העולם הזה, ולא לא ליפול משום דבר, אבל בתנאי אחד, שיהיה לו הסתכלות נכונה על הדברים, ואז הוא יהיה מחובר, מתוך ההסתכלות שלו הוא יהיה מחובר, והחיבור, הסימן לחיבור זה, שאדם מרגיש שמחה, לכן החיבור, התורה של הנון הסופית, אמרנו זה הראה, זה הסוד של הפרשה של השבוע הקרוב, זה סוד פרשת ראה, שימו לב, אין שום פרשה בתורה, שכתוב 7 פעמים לשון ושמחתם. זה פרשה שכתוב 7 פעמים שמחה. זה כל הספירות, כל הימים, כל הבחינות, זה מאיר את השמחה. למה דווקא בפרשת ראה? כי מבחינת של ראה, זה הראייה. הראייה הנכונה, הסתכלות הנכונה, להסתכל על הדברים. לכן, התורה של הוו, זה התורה שאומרת לנו מה לעשות. התורה של הנון הסופית, זה התורה שאומרת לנו איך להסתכל על הדברים. ובאמת, אנחנו צריכים לדעת, לפעמים אנחנו בוו, לפעמים אנחנו בנון סופית. זה תלוי במצב של האדם. כי לא חס ושלום התבטלה התורה של הוו. מה שאנחנו יכולים לעשות, סור מרע ועשה טוב, אנחנו מחויבים לעשות. אדם רוצה לכעוס, צריך להתגבר על הכעס. אדם רוצה עכשיו ללכת ולשרוף את הרחוב בעיניים שלו, כי יש כאלה עיניים שורפות. הוא רוצה לשרוף את הרחוב בעיניים שלו, אז שאדם, אז נלחמים כנגד זה, נלחמים כנגד הניסיונות, כנגד הקשיים וההתמודדויות. בזה אנחנו מקיימים את התורה של הוו. אבל באותו מקום, באותו מצב שאדם רואה שהוא לא מצליח, אם זה בסור מרע, אם זה בעשה טוב, ולכל אחד יש שטחים שהוא כן מצליח, ולכל אחד יש דברים מסוימים שהוא מצליח, ויש דברים שהוא לא מצליח, בהכרח. לגבי הדברים שאנחנו לא מצליחים, צריך לדעת, שם הבא יצרה, מתחיל ללמד אותנו תורה. יש לו ראש, יש לו מוחין דגדלות, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. הוא מתחיל להסביר לנו כמה אנחנו מצווה גדולה להיות בייאוש ובעצבות. שם צריך להאיר את הדעת הנכונה איך להסתכל על הדברים. ואחד הנקודות, יש בזה כמה וכמה נקודות בדבר הזה, אבל אחד הנקודות זה לדעת איך לפנות לקדוש ברוך הוא במקום שאנחנו לא מסוגלים לעשות שום דבר. לא להתנתק מהקדוש ברוך הוא, כי במקום שאדם יש לו אזיקים על הידיים ועל הרגליים, אז האדם מרגיש, תראה, לא שמרתי את העיניים, נכשלתי במידת הכעס, ועוד כמה דברים הצטרפו בדרך, אני כבר סוחב על עצמי איזשהו תיק, ואז היצר הרע לוחש לאדם, הוא מחליש אותנו, זה הבחינה, והוא ישופך עקב, אתה תשופנו עקב, אתה תנשך אותו בעקב, שהוא יהיה בעקבות דמשיכה, שהוא יהיה חלש, אז אתה תלחש לו לחישות כאלה, למה הוא צריך להיות בעצבות ובייאוש, כי זה המצב שלו. ברגע שאנחנו שומעים את הלחישות שלו, אנחנו מקבלים את הדעת שלו, מה קורה לנו, מה קורה בתוכנו, אנחנו מתחילים להיחלש, אנחנו מפלים לעצבות, אנחנו מתחילים להיחלש. ברגע שאנחנו נחלשים, שם האדם באמת בסכנה הכי גדולה, כי האדם לא פונה כבר אל הקדוש ברוך הוא. מה עלינו לעשות שם?
שם אנחנו צריכים לדעת מה התורה של הנון הסופית מלמדת אותנו איך להסתכל על הדברים ואיך לפנות נכון אל הקדוש ברוך הוא במצב הזה. ויש פנייה לקדוש ברוך הוא באות ו' ויש פנייה לקדוש ברוך הוא באות נון הסופית. זה לא אותה פנייה. באות ו' האדם מבקש מהקדוש ברוך הוא תעזור לי לעבוד אותך בשלמות. האדם ברוך השם לומד תורה, אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא תעזור לי לעבוד, תעזור לי ללמוד, תעזור לי להתחזק. זה טוב מאוד, זה התפילה באות בבחינת ו'. התפילה בבחינת נון צריכה להיות כזה, באופן כזה, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לעשות שום דבר, אני אנוס לגמרי, אני כמו כגמול עלי עמו, כגמול על נפשי, אין לי שום כוח, לא לבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לנו, זה כשנהיה בבחינת עשייה, בבחינת העוד וב, אז נבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לנו, זה תפילה בעוד וב, התפילה בנון הסופית זה להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לעשות שום דבר, אני אנוס לגמרי, אני תינוק, מי אמר לנו, מי גילה לנו את התפילה הזאת? דוד המלך. כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. אומרים המפרשים, מה זה כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי? הרי אני מוטל לפניך כמו גולם, כמו תינוק, אני לא יכול לעשות שום דבר. אתה מחיה אותי, אתה נותן לי לאכול, אתה מרים לי את הידיים, אתה מרים לי את הרגליים. זה בעומק, עומק הדברה, הדבר, זה נקרא תפילה בבחינת ביטול היש. יש תפילה בבחינת יש, ויש תפילה בבחינת עין. תפילה בבחינת יש, שצריך להתפלל אותה, כשאדם באות וב, וזה חשוב להתפלל את זה. אדם הולך ללמוד תורה, אדם רוצה להתחזק באיזשהו מצווה, הוא מרגיש שיש לו כוחות, תבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לך. אבל כשאתה יורד לתוך הנון הסופית, אתה מרגיש אזיקים על הידיים ועל הרגליים, אתה לא יכול לעשות שום דבר, אל תבוא לבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לך. למה? למה לא? כי אין למי לעזור. אתה כבר לא מציאות בכלל. אתה כבר כל כך חלש, שאין פה למי לעזור. מה צריך לעשות? לעשות הנשמה, לאחיות. פשוט לאנשים עכשיו, בנון הסופית, לאנשים את האדם. וזה עניין מאוד גדול, להבין שיש לקדוש ברוך הוא, רצון בתפילה הזאת, שזה ממעמקים קרתיך השם. מה זה ממעמקים? מה זה מעמקים? זה המקום שהנון הסופית יורדת, בסוד העקביים, ל-50 שערי טובה, לנוגבה דתאום הרבה. שם הצדיקים מלמדים אותנו, אל תבוא ולבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לך, אלא תבין. אתה לא יכול לעשות שום דבר, תבקש מהקדוש ברוך הוא שהוא יעשה בשבילך את הכל, כי אתה תינוק, אתה גולם, אתה לא מציאות בכלל. זה כתוב בספרים הקדושים, שהתפילה הזאת באמת יותר גבוהה מהתפילה מבחינת יש. ובאמת, עוד יותר בעומק הדבר, כל מה שירדנו לשער החמישים, לעקביים, לברר, זה לברר את התפילה הזאת. זה לברר את סוד התפילה הזאת, שזה נקרא תפילת חסר אונים. שאדם מרגיש שאני חסר אונים. הנקודה, אם זה היוד של יעקב שתופסת את העקב של עשיו, וזה הדעת של הצדיקים שיורדת עד למקום הנמוך הזה. כי הבעיה שבמקום הזה, שאדם מיד נחלש נפשית. מדוע? כי היצר הרע מיד לוחש לו, מה הוא לוחש? מה זה סוד הלחישה של הלוחש וחולשה? זה אותם אותיות. הוא לוחש לנו להיות חלשים. הוא לוחש לנו, אל תאמין בעצמך, תהיה עצוב, תהיה מדוכה, מצווה גדולה מאוד להיות בעצבות, אם תזכה, אז תעלה מהעצבות לדיכאון, ומי שזוכה יותר, זוכה להגיע מדיכאון ליוש. זה הסולם מוצב ארצה וראשו בשול תחתיות. זה הסולם של הסבך מב. זה מתחיל ככה, התמרמרות, כבדות הלב, עצבות, דיכאון וייאוש. ויש היום גם תרופה, לכל מצב יש תרופה, יש את הריטלין, זה להתחלה רק, סיפה לזה, התחלה, ויש, עד שבזה בסוף אדם לוקח סמי הזיות, הוא אומר, מה אכפת לי, יותר טוב להיות בהזיות, מאשר להיות בדיכאון, זה בורחים, רוצים לברוח מהמציאות של העולם, הוא באמת מאוד קשה לברר את זה, זה החסד הגדול שהקדוש ברוך הוא עשה לנו, שהוא שלח לנו צדיקים כאלה, שיגלו לנו את העומק של הדעת בתוך המקום הזה, מה אתה מרגיש? אתה הכי גרוע בעולם, אתה הכי חלש בעולם, אתה לא יכול לעשות שום דבר, אתה הכי מיואש בעולם. קח את כל המציאות הזאת, ועם המציאות הזאת, תבוא לקדוש ברוך הוא, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני גולם, אני תינוק, אז אני כגמול עלי אמו, כגמול על נפשי, אני לא יכול לעשות שום דבר. אבל באותו רגע מיד, באותו שנייה, אבל שאדם ידע, אבל הקדוש ברוך הוא כן יכול לעשות. אבל מי שחסר אונים זה לא הקדוש ברוך הוא, אני חסר אונים, לא הקדוש ברוך הוא, חסר אונים. ובאמת, יש כוח בקליפה, יש כוח בסמך מהם שרוצה לטעון שעכשיו הקדוש ברוך הוא חסר אונים. הוא לא יכול לעזור לנו. שמענו כזה דבר, מישהו שמע כזה שטות, שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעזור לנו? אומרים המרגלים שהם ראו בארץ את הקליפות של העקבת הדמשיכה, לכן הם פחדו להיכנס לארץ. כי הם ראו, הם הבינו
שאם יחסים עם משה מבררים את כל הסתרה אחת עד הגאולה, אז הם ראו גם את הקליפות של כל הדורות, אז הם ראו עד העקבי זה משיחה. מה הם אומרים על הקליפות האלה, על התאומה הזאת? כי חזק הוא ממנו. בפשטות, מה זה חזק הוא ממנו? רצו להגיד, העמים שיושבים בארץ חזקים מאיתנו, ממנו זה הכוונה מאיתנו. אומרת הגמרא במסכת סוטה, מה הם אמרו? כי חזק הוא ממנו. הקליפות האלה בארץ יותר חזקים אפילו מהקדוש ברוך הוא. יש יצרה כזה שאומר לבן אדם, אתה חגב, והיינו כחגבים בעיניהם, וכן היינו בעינינו, ואז ברגע שאדם נדמה לו שרואים אותו כחגב, אז הוא מתחיל להרגיש שהוא באמת חגב, זהו, הוא לא מאמין, אין לי כוח, אני חלש, אני מדוכא, אני עצוב, אני הולך לעשן משהו, אני הולך לקבל כדורים, אני הולך לפסיכיאטר, אני כבר... אדם מפסיק להאמין בעצמו. אדם מפסיק להאמין בעצמו, וזה זה הנפילה האמיתית. לכן, התורה של הנון הסופית זה ללמד אותנו איך להסתכל נכון על הדברים. אנחנו לא ירדנו את כל הירידות האלה בשביל להרגיש כאלה אומללים ועצובים. זה מפעל טבע מנצל את זה בינתיים לייצור תרופות נפשיות בזה. יש מפעלים שעובדים רק על תרופות נפשיות. יש צוות של מדענים רק איך לסמם את העולם. זה למה? תשטש את המוח, את המוחין, את הרגשה, תשטש שלא ירגישו, בועה, להיות בתוך בועה כדי לא להרגיש. מרוב הדיכאונות, מסכנים. אז התורה הזאת באה להאיר לנו, באה להאיר לנו את ההסתכלות הנכונה. מה ההסתכלות הנכונה? אם השם הביא אותנו לדור כזה, ואנחנו רואים שכל הנביאים, התנאים, הצדיקים, כולם ידעו שיהיה עקבית עד המשיחה. כולם ידעו שנעבור את הבירורים האלה. זאת אומרת, מתי נקבע שיהיה עקבית עד המשיחה? בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר, ויום אלוקים יהי אור, ויהי אור, כבר נקבע גם החושך של העקבית עד המשיחה. בששת ימי בראשית, באמת לפני זה אפילו, ולפי האמת אפילו לפני זה, בסוד שבירת הכלים שהיה לפני בריאת העולם. אז היה כל המהלך הזה, לכן העבודה שלנו כנגד זה, לדעת להתבונן על המציאות הזאת נכון. להתבונן על המציאות הזאת נכון, והתבוננות נכונה הזאת, פירוש הדבר, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא גם במקום הזה. לדעת שהקדוש ברוך הוא לא עזב אותנו במקום הזה, ויש דרכים, יש דרכים להתחבר גם פה, וזה נקרא כל חיבור, המושג חיבור בקדושה זה נקרא, בשור הקודש, זה סוד הידיעה. כשאדם יודע הדבר, הוא מחובר עם הדבר. כמו שכתוב, ואדם ידע את חווה. ואדם זה השכל, וחווה זה הלב, ואדם ידע את חווה זה לחבר את השכל יחד עם הלב, ולהביא את זה לשלמות. עכשיו, בדור שלנו זה לגלות את הדעת הזאת, איך אנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא גם במקום הזה. וזה צריך לדעת שהחיבור הוא קודם כל נעשה, שהקדוש ברוך הוא בעצמו רצה שאנחנו רוצה עד ביד משיח צדקנו שנעבור את המצבים האלה. זה ממנו יצא הדבר. מלפני הקדוש ברוך הוא יצא הדבר הזה. ואז אנחנו צריכים לדעת שיש פה עמקות גדולה מאוד, סודות מאוד גדולים. אנחנו רק נוגדים בנקודה אחת, בניצוץ מאינסוף סודות, שאחד מהם זה צריך לעבור לתפילה, לגלות את התפילה שנקראת תפילה בבחינת עין. יש הבדל. כל עוד האדם לא מגיע למקום הזה, האדם מרגיש שהוא יכול לעשות, ואז שהוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, כי אדם צריך להתפלל לפי המציאות האמיתית שלו. אם אתה יכול לעשות, תבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לך לעשות, אתה לא יכול להגיד, אני לא אעשה שום דבר. אם אתה יכול, תעשה. אתה חייב לעשות. אבל הדור שלנו ירד למקום כזה, שיעלה מתפילת בבחינת יש לתפילת בבחינת עין. ותפילת בבחינת עין זה הכוונה שאני לא יכול לעשות שום דבר. האני שלי הפך להיות עין. פירוש הדבר, כל הכוחות התבטלו. וכל זה מגלה בתוכנו, בתוך האדם מגלה, קשר חדש עם הקדוש ברוך הוא. קשר שנובע מביטול. זה קשר של גמול על אימו, גמול על נפשי. שאדם מתבטל. אז זה, הנון הסופית, זה, הכל זה עניין של דעת. לכן, עכשיו אנחנו נוסעים בעזרת השם, בראש השנה, נוסעים לאומן, צריך לדעת, כל הנסיעה שלנו זה לאופטיקאי. רבנו זה האופטימטריסט מספר אחד בעולם, הוא מתאם משקפיים לכל אחד. לכל אחד הוא נותן משקפיים איך להסתכל נכון על הדברים, איך להפוך את כל התסכולים, את כל הדיכאונות, את כל האשמות העצמיות, הכל זה הנחש, הכל זה היצרה, מבלבל את האדם. הוא מלמד אותנו איך להפוך את הכל לראייה חיובית, להבין מה, איך שאני נראה זה חיובי? סוד גדול, כן, איך שאתה נראה, זה חיובי. יש לקדוש ברוך הוא שעשועים יהודי אחד כמוך. מה, אני הכי מבולבל בעולם? בסדר, הקדוש ברוך הוא, בפאזל של הבריאה צריך להיות אחד מבולבל. לפחות אחד מבולבל.
כנראה שבדור שלנו יש, בסדר, כנראה שיותר מאחד. יש איזה יהודי, ידיד טוב שלי, אנחנו הרבה מדברים, תמיד אני אומר לו שלא ייפול לתסכולים. ברוך השם, אחרי 10 שנים שהוא רב איתי, ממש, הוא כזה אחד מסוכן. אז 10 שנים הוא רב איתי. על מה הוא רב איתי? הוא רוצה להיות מתוסכל. הוא מכור לה להיות מתוסכל. אבל לא ביטרתי לו. אחרי 10 שנים, לפני כמה חודשים הוא בא ואמר לי, תשמע איזה רוח הקודש היה לי היום בבוקר. אמרתי לו, מה? אמר לי, תראה, הבנתי, אתה יודע, אתה מכיר אותי, אתה יודע שאני הכישלון הכי גדול. באמת ככה, כל מה שהוא רוצה לעשות לא הולך לו. יהודי שכל מה שהוא רוצה לעשות, ברוחניות, בגשמות, והוא בעל כישרונות גדולות, אבל הוא לא מצליח לעשות שום דבר. ועל זה כבר 10 שנים אנחנו מתווכחים. לפני כמה חודשים הוא בא ואמר לי, תשמע, איזה השגה הייתה לי היום בבוקר. הבנתי שלקדוש ברוך הוא יש פאזל. יש פאזל, את הפאזל הזה מרכיבים כל נשמות ישראל, מרכיבים את הפאזל הזה. עכשיו, אמר לי, בדיוק קניתי לילדים שלי פאזל, ככה הוא מספר לי, אומר, אתה יודע, אם חסר חלק אחד בפאזל, מה זה? לא שווה כל הפאזל, הילדים לא מוכנים להתפשר. אם אין את כל הפאזל, הם לא מוכנים להתפשר, לכן הם שומרים על כל חתיכה קטנה. אמר, ראיתי אחד הילדים בכה שהיה חסר לו איזה חלק. אומר, איזה אור גדול קיבלתי מזה. הבנתי שאני, איך שאני נראה, במציאות שלי, אני חתיכה בפאזל של הקדוש ברוך הוא. אין לקדוש ברוך הוא פאזל שלם בלעדיי. אומר, מאותו רגע הוא נהיה בשמחה. אמרתי לו, זה הנקודה שצריך לדעת, שכל זה, כל המעברים, כל מה שעובר עלינו, זה חלק מהתוכנית של הקדוש ברוך הוא. זה לא טעות. היצר רב אומר, יש פה טעות. איך שאתה נראה, זה טעות. צריך להגיד לו, לא, זה לא טעות. הקדוש ברוך הוא צריך אחד כמוני. הוא שמח באחד, כזה מבולבל כמוני, מטושטש כמוני, עובר עליי מה שעובר עליי. ואז, כשמתחילים להסתכל על זה בצורה חיובית, ואז יותר בעומק הדבר, משיגים את העומק, את הנקודה של התורה של הנון הסופית, והעקב תשמעון, שהעקב תשמעון זה נקרא התורה של ביטול היש. כי כל עוד, זה סוד מאוד גדול, כי כל עוד אנחנו בשורה, אז יש לנו ישות. ואדם לא יכול להגיד אני עין כשהוא יש. ברגע שאדם עדיין הולך לו טוב, ואנחנו רוצים שילך לנו טוב. ולפעמים אנחנו נמצאים בתורה של אביו, לפעמים אנחנו נמצאים בתוך השורה. זה רצו ושוב, זה בקי ברצו, בקי בשוב. הבקי ברצו, בקי בשוב, זה לפעמים בוו, לפעמים בנון, בבחינה הזאת. כשאנחנו נמצאים בוו, אדם לא יכול להגיד אני עין. אתה יכול להגיד עין, אתה לא חי את זה שאתה עין. למה? כי בשעה שאתה נמצא בבחינה של אביו, ויש לך כוחות עשייה, עד רבה, תעשה עם הכוחות האלה, תפעל טוב עם הכוחות האלה, וזה מעלה גדולה מאוד, יש לך שכר, אבל אתה לא בעין. כדי להגיע לעין, חייבים לקחת מאדם את כל הכוחות. זה לא עכשיו איזה סיסמה, איזה מימרה. האדם חייב לעבור מציאות של חולשה כזאת, שהוא לא יכול לעשות שום דבר. ואז, בא היצר אומר, תהיה מתוסכל. בא רבנו אומר, תהיה בשמחה. תהפוך את התסכול הזה להבנה, ולהסתכלות חיובית. ואז מה קורה? ברגע שאדם הופך את זה לנקודה טובה, להסתכלות חיובית, מיד הוא עולה לבב. ואז הוא עובד חודש ימים את הקדוש ברוך הוא בבחינה של לבב. אחרי חודש ימים הוא צריך לברר עוד פעם, עוד איזה נקודה של עין, יוריד אותך לנון הסופית. זה מעלית, עולה. וב, נון, יוד, זה הכל זה ביוון, זה גלות יוון. זה היוד, וב, נון, זה צריך לעלות על ה... זה כמו מעלית. לפעמים למעלה, לפעמים למטה, זה פעם הלך, פעם גלח, זה הכל הבירורים האלה, אני רוצה שנזכה לזה. הבאנו הוראות קבע לפעילות של העמותה קייל תרוג. אנחנו רק רוצים להגיד שהמלחמה מאוד מאוד קשה. זה ממש כפשוטו, אי אפשר לתאר כמה היא קשה, שאם, אני יכול להתקן אתכם, שאם תוך חודשיים, עד אחרי ראש השנה, לא יהיה איזה שינוי, אנחנו חייבים לפחות לסגור 50%, לפחות 50% מהפעילויות שלנו. פשוט אין לנו אפשרות להחזיק את זה. זה כרגע המציאות. ומחכים, בעזרת השם, נותנים אפשרות שישתפר המצב הזה. אבל זה כרגע המצב. המצב שנצטרך להוריד הרבה הרבה מאוד פעילויות. אני רוצה להגיד שהפעילויות הן, זה פעילות שכוללות הרבה מאוד הפצה, ברוך השם, בכל העולם. בכל העולם זה פועל ההפצה. ובעיקר בתחומי המדיה והדפסת הספרים ודיסקים, אין לנו, כפשוטו, אם עד אחרי ראש השנה לא יש שינוי, אנחנו חייבים לסגור את רוב הפעילויות האלה, של ההפצה, אם זה בפייסבוק, ביוטיוב וכן הלאה. אני רוצה להגיד רק, קצת לקבל מושגים, הנה, כוכב,
כוכב התקן אותי לפני שבוע, שבועיים. כמה דקות צפייה יש ביוטיוב? יש כל חודש למעלה מחצי מיליון דקות בצפייה, בשיעורי תורה, ביוטיוב. זה בלי הפייסבוק ובלי עוד כל מיני בחינות שיש. אז כפשוטו אין לנו, ממש אני רוצה להגיד, המצב הוא שאין לנו איך להמשיך את זה. לגבי תיקון הנפטרים, מי שרוצה להשתתף בתיקון הנפטרי, אנחנו דחינו את זה מאלף לבית. מדוע? כי יש צד, זה לא מאוד משמעותי, אבל יש צד שעדיף לעשות את זה אחרי ראש חודש אלול, לא בראש חודש, לכן עשינו את זה, קבענו את זה, זה יהיה ביום שני הקרוב, בשעה שתיים אחר הצהריים זה יתחיל, בבית כנסת שנקרא תקוות שמעון בירושלים, רחוב דניאל 17. מי שרוצה זה בשכונת מוסררה, מי שרוצה יכול לבוא להשתתף. אחד מגדולי הצדיקים והמקובלים לפני כ-150 שנה, רבי יהודה פתיה, שהיה בן דורו וגם למד ביחד עם הבן איש חי בבגדד, כותב באחד מהספרים שלו, כותב על גודל העניין של תיקון הנפטרים. הרב יהודה פתיה כותב שהנפטרים מבקשים מאיתנו שנעסוק בתיקונם. הוא אומר, ואי אפשר לשער מה גודל העזרה והסיוע שאנחנו עוזרים לנשמות הנפטרים בשעה שאנחנו מתכנסים ביחד ואומרים את הסדר המיוחד של התפילות והבקשות עבור נשמתם. אומר הרב יהודה פתיה שמה שאנחנו שומעים ולפעמים גם רואים שהנפטרים באים בחלום, אומר כל מה שהם באים בחלום זה רק לבקש מאיתנו שנעזור להם ונעסוק בתיקון נשמתם. הוא אומר, ואי אפשר לשער ולתאר את גודל העזרה והסיוע שאנחנו עוזרים להם בשעה שאנחנו מתפללים עבורם. בגלל הדברים הנוראים מאוד שהרב יהודה פתיה כותב, החלטנו לערוך, בעזרת השם, בהי באב, סדר של תיקון הנפטרים, כאשר כל אחד שיודע, מכיר מבני משפחתו, מדידיו, ממכריו, יודע על הנפטרים, ויבוא, יכול להשתתף איתנו, או לתת את התרומה עבור התיקון הנפטרים, ובסוף התיקון אנחנו אומרים, מזכירים את כל שמות הנפטרים, צריך לדעת, יש בזה תיקון עצום ונורא מאוד. עוד מוסיף הרב פתיה, שגם אם הנפטרים כבר, ברוך השם, נמצאים בגן עדן, ומתענגים על זיו השכינה, עם כל זה, התפילה והתיקון שאנחנו עורכים עבורם, פה בעולם הזה מועיל להם מאוד לעלותם עוד ועוד מדרגות בגן עדן. לכן אנחנו צריכים לדעת שאם אנחנו באמת רוצים לעזור לקרובים שלנו, לידידים שלנו, אז יש לנו באמת דרך אמיתית מועילה מאוד, כמו שהרב יהודה פתיה כותב, ועל כן אנחנו בעזרת השם מקווים להתחזק מאוד ולקיים את זה הלכה למעשה מתוך התעוררות הלב, בהי באב, שזה יום הפטירה של רבנו הארי הקדוש, גדול המקובלים בכל הדורות, אנחנו מקווים, בעזרת השם, שהתפילות שלנו יועילו ויסייעו לנפטרים. עוד, כותב הרב יהודה פתיה, וזה נקרא חסד של אמת. מכיוון שאדם לא מצפה לשום תגמול מהנפטר. לכן כשעוזרים לנפטרים, זה חסד של אמת. תיקון הנפטרים הגדול, מאת הרב יהודה פתיה, זכר צדיק לברכה. להעברת שמות לתיקון שיתקיים במעמד הרב עופר ארז שליטה ומניין תלמידי חכמים מקובלים. חייגו 02-650-2929 02-650-2929.